אליך, מה זה, בחורים, מה? הנה, נדיה, נדיה, הם רוצים בחורות צעירות. אני חושב שאתם יודעים שאנחנו אני לא אלמד אתכם ג'פרי, אני יכול לקחת את זה לך ואתה יכול להיות את הפוטוגרף אנחנו עושים לנו כן מדוע? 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 קודם כל אמרתם משה רבנו בהר סיני אלוהים, אמרתם משה רבנו שאל נעליך מה עליך כמקום אתה עומד עליו קדוש הר סיני זה חובות אם אני הורדתי נעליים בהר סיני בלה? אם זה מישהו נניח מחול או מישהו מעיר אחרת והוא רוצה להתארח באלזז, בבתי כנסת דקל מקהילת עקרון מיד רחובות ואבי אבי מרזה אבי אלגזר מרמלה ונליה מסודה ונליה מסודה שאני מתגורר במושב מצליח אבל נסתכל על זה מי מפה? אני מירושלים מרחב ירושלים שאנחנו מזהים אותם או ככאלה או כבני העדה הקראית כי איפה הדיון מי היום קראי אני כבר לא אשאל את השאלה הזו אני אדם חילוני במובן הכי רחב של המילה ואני נשוי לרבנית ואני חי בתוך כל העולמות האלה. חי ממש נע בהם. בא לבית הכנסת שלנו, מורי הוא חולץ נעליים ומתפלל, ובאותה מידה הולך גם לצד השני. וגם שם אתה חולץ. ומצד שני. בחלק השני, הסימפתיה שלי אל קורות העדה בעיקר נובעים לא מההווה, אלא מהעבר. מההיחשפות שלי למורשת המאוד מיוחדת, האידיאולוגית של העדה, התפיסה של הציונות שלה, אבני ציון, השושנים, סיפור של ענן, כן נכון, לא נכון, אני לא נכנס, זה סיפור מאוד, מאוד מרתק מבחינת העם היהודי, אני חושב שטוב שהוא קיים, ועובדה שהוא נשאר כסיפור, סליחה על הביטוי סיפור, זה רק לצורך הביטוי הציורי, כהיסטוריה, הוא בעצם חריג, ולא צריך לספר לכם כמה זרמים וכמה כתות היו. נרטיב. נרטיב. נכון, בסדר, אהבתי. בדרך כלל רואים אותו בהקשר הפלסטיני לצערי. אז בנרטיב שלנו אני חי באמת בין שני העולמות, קולט אותה ספרות, שומע את אותה דעה משני הכתבים ומנסה להסתובב בתוך העולם הזה, פעם אחת ברמה הפרטית האישית שלי ופעם שנייה גם בעולם המחקרי. יש פה חומרים שלא מעט מכם שקראתי, הייתי בהשקה של הביבליוגרפיה העצומה של פוזננסקי. קראתי איזה? קראתי איזה? 9,000 ערכים אפשר לקרוא. זה רק הערכים, צריך להגיע לספרים. ופרופסור לסקר ואילנה ססון שדיברתי איתה ואחרים. איפה יורם ביודר? הוא לא הגיע. הוא יהיה בערב. הוא יהיה בערב בבן צבי. הוא יגיע לשם. לגופו של עניין, אז הקהילה פה היום, אתם יודעים שהיא קהילה אחרת, כי למעט אותי שאני גר פיזית, אבל אין לזה השלכות מעשיות בחיי היום-יום. כל החברים האחרים של הקהילה באים ממקומות אחרים, ואנחנו עושים את זה מתוך שליחות. באמת שליחות, כי זה לא פשוט. ברגע שאתה לא חי ואין לך קהילה, אתה גם לא יכול לשאת בנטל, ואתה חייב, אתה בעצם משתמש במקום ומקדם אותו, בעיקר לטובת העדה ברמה הארצית שלה. זה בעצם אתר, אנחנו ככה גם מנסים לכוון להנהלת העדה שהבינו שהמקום הזה הוא בעצם לא גיאוגרפית, אין לו קהילה משלו, אלא הוא שייך לכולם, כי מי עולה לרגל בדרך כלל? אלה שבאים מחוץ ירושלים. בשלושת הרגלים, המסות המרכזיות מגיעות מכל מרחבי העדה, מאותם יישובים שאתם מכירים אותם היום, והמקום קיים בעיקר עבורם. בחיי יום יום השוטף אין פה לא מניין במושגים שלכם, כן? אתם יודעים, אני לא צריך להסביר את הסוגיה הזו. באתי מהעבודה ואני מסיים פה, ואני הולך לעוד איזה עבודה שאני עושה בזה מרכז קהילתי בירושלים לפני הכנס. אז כולנו פה עושים את הדברים בהתנדבות, מאוד לא פשוט, אבל עושים, כן, רואים את השליחות, את החשיבות של העניין. אז כרגע אנחנו בעצם החיינו את הוועד של ירושלים משום שהוא לא היה קיים לפחות שנתיים, בגלל כל מיני משברים קהילתיים, אתם מכירים אותם, הם מאפיינים כל מקום אנושי, אתם מכירים מצוין, הרבנים מכירים מצוין. גם משברים ממשלתיים. גם ממשלתיים, זה ברמה כללית של העדה שהיא נמצאת, שאגב, מאז ומעולם,
אחד מהם כרגע נמצא, אנחנו קצת באיזשהו שיפור, אני חושב, אבל זה עדיין לא שיפור יסודי, הוא לא נפטר, לא נפטר, הבעיה לא נפטרת, והיא מאוד מהותית. אתם יודעים את זה, אני בטח סיפר לכם על המשפט של הכשרות שמתקיים. יש שאלות, אתם יודעים, כן? שמעתם. זה רק מראה לכם, אני אגיד את זה במילה, אני לא יודע אם... גם לגבי המשפט של הרוב היהודי. מה שהם לא עשו במשך 30-40 שנה, הגיעו לרמלה, ראו... שלט. שלט. נעל האיטיז שלנו. כשר, בשר כשר, מהרגע זה מתחיל סיפור של ה... כשר לקראים. כשר לקראים. זה לא חשוב, זה לא חשוב. לא, זה כן חשוב. זה לא חשוב. לי זה לא חשוב, הבנתי מה אתה אומר. לך זה לא חשוב, מבחינה משפטית. לא, אבל לנו זה חשוב, מה זאת אומרת לו? זה לא משנה למה זה כתוב. אז אני אספר את כל הסיפור ב2.5 מילים. יש לנו את ליז שקיים כבר מעל 60 שנה ברמלה, באותו מקום, באותו, בדיוק באותו מקום ברמלה. ומה שבעצם קרה זה שלפני מספר חודשים הגיע פקח של רבנות ועבר באזור וראה כתוב כשר בהשגחת היהדות הקראית, נכנס בפנים, חיפש תעודת כשרות, כמו שהוא רגיל לעשות, לפי נוהל רגיל, כמו שלימדו אותו, וזו העבודה שלו, ראה שאין תעודת כשרות מהרבנות, נתן דוח. אז ניסו להסביר לו שזה התליז של שהבשר שם נשחט בהשגחה של היהדות הקראית ולא משהו אחר, זה לא שכנע אותו בדיוק. אז אתה לא נותן תעודה כזאת? לא, יש. לא מוסמך, כמה הוא יתן? יש בתוך הכיס שלנו, כשרות שלנו. אז כל התביעה ברמה המשפטית הייתה, לכאורה, שבגלל שאנחנו השתמשנו במילה כשר, יש מונופול למילה כשר לרבנות, אסור לך להשתמש במילה כשר. זו הייתה הטענה. ואז אנחנו הגשנו בקשה להישפט, כמו כל... כל כך צריך לשלם קנס של השקדים. קנס מנהלי. כן, אנחנו כפרינציפ, כעיקרון, לא שילמנו את הקנס וביקשנו להישפט, כי זה לא דבר שיבוא בך ברמת ההיגיון. לא שיש לה בעיה להקהילה לתת 1,000 שקל, אבל ברמת הרעיון אנחנו לא נתונים לסמכות של הרבנות, ויש לנו אוטונומיה משלנו, כמו שהיה 60 שנה עד היום, אנחנו נמשיך להתנהג. והיה משפט, והיה שמחתנו השופט, מאוד מאוד... תגיד להם, זה גם היפה שבאים. רציני. הוא לא יהודי, בואו נגדיר את זה ככה. הוא היה נוצרי. אבל הוא ערבי משכיל, אני חייב להגיד לכם. הוא עושה שם עבודה סימנה. עבודה סימנה. הוא לא מוסלמי. הוא באמת קרא, הוא פרסם פסק דין של 43 דף, שבעצם מוצא הקדמה וסקרה. אבל היא פוחדת שהשלט הבא יהיה קשור ליהדות הקונסרבטיבית. או קשור ליהדות הקונסרבטיבית. מחשבה נכונה. אז הם פוחדים. אז הם פוחדים. זה דימה. מי שפוחד הוא במגננה. אבל... כן, אבל לנו זה לא משנה ממי הם פוחדים. בנו זה פוגע בעצם העובדה שלוקחים את הדבר הבסיסי שלנו כאשר ליהודים הקראים ולוקחים את זה על עצמם בעלות. זה לא מקובל בכלל. נוסף לזה... המילה כשר היא לא שייכת רק לרבנים. אני רוצה רגע לעבור לנושא אחרי כבר... לא, לא, אני... הסקילה מעלה משקולה. לא, מילה אחת, מילה אחת. זה סרסור לרע. לא, יש גם אישה, משפט ש... זה מה שרציתי לעלות. בית הכנסת פה. בית הכנסת הזה אחרי שירושלים נכבשה מידי הירדנים, שופץ על ידי מדינת ישראל, הרי הופצץ ברגלית פה ב... הוא הופצץ והוחרב בצורה מאוד קשה. אז מדינה שהגיעה לכאן היא שיפצה את מתחם בית הכנסת, ולמען האמת כל הגוש בניינים הזה מפה עד קצה הרחוב היה שייך לעדה קראית במסמכים כתובים שקיימים. מה שהמדינה עשתה היא הלאימה את כל הרכוש. לא רק שלנו, של כולם. של כולם, אבל אני מתייחס כרגע אלינו, לקהילה עצמה. היא הלאימה את כל הבתים בכלל פה וכולי, וגם ביניהם גם את העניין של בית הכנסת כאן. כל הדירות שהיו כאן. והם בעצם נתנו לנו במרכאות חשבון שהם לקחו כך וכך דירות ועלות לבית הכנסת הייתה ככה וככה אלפי שקלים ואנחנו, כל הסיפור הזה מדבר לפני 30 שנה בערך, חיינו איזה 200,000 שקל נכון להיום. הכל היה שקט, הכל היה בסדר, ועכשיו פתאום אחרי כמעט 27 או לא זוכר 20 וכמה שנים, הם פתאום באים איתנו בתביעה של ריבית והצמדה של איזה כמעט 500,000 שקל שאנחנו חייבים להם על הבעלות של בית הכנסת. זאת אומרת, דבר שהוא אבסורד ברמת ההיגיון, זאת אומרת, זה מקום דתי, זה לא עסק, אנחנו לא עושים פה ביזנס, אנחנו, הכל זה כמו ששייך לקהילה על מאות בשנים, ולבוא ולהגיד שלנו אין בעלות על הקרקע, זה כמו להגיד שהכנסת שייכת למוסלמים, זה בערך באותה הקבלה. ועל זה שעכשיו עוד פעם, יש משפט, אז כל דבר כזה, המשפט היה... היה בית משפט לפני מספר שבוע וחצי או משהו כזה, והשופט החליטה לא להחליט, היא החליטה לשלוח אותנו לבוררות, זה מה שהיא החליטה. אז אנחנו עדיין בשלבים של... לבוררות. כן. אנחנו בשלבים של לבחור בוררים, יש איזשהו נוהל מסוים, אני לא שופט, אבל
לא שופט במובן הזה, במשפט חילוני, יש נוהל. עדה כזאת שמקבלת אולי במקרה טוב אחרי שיפור בהכנסה, מיליון 900 ומזה משלמים 600 לגמלאים המועטים, כן? אתם מבינים שאין תקנון. אתה לא מקבל כסף כמו המועצה הדתית כמו שהיה פעם. ברגע שהעדה הפכה להיות עמותה, אז ההקצבה ניתנת על פי סכומים גלובליים, בלי שום קשר לפעילות שאתה עושה, אלא כתמיכה לעמותות כמו שהמדינה נותנת בהרבה דברים. כלומר, אם יש איקס אנשים שמוסקים ברבנות, ואם היו בלניות, אבל אין כאלה כפי שאתם מבינים, ויש בעלי תפקידים אחרים, שוחטים, מועלים, אין תקצוב בדברים האלה. זה אומר שמכה כזו של 400 אלף שקל או 500 שקל רגע טובים היא מכת מוות, פשוט מכת מוות. שברגע שאתה משלם את הכסף, אתה סוגר את הידיים והולך הביתה. זה פשוט... אם אתם גם יכולים מהכיוון שלכם, זה שעשו מה, אני לא יודע שתגיד... כמה אתם חייבים לטורקים שהיו לפני ה... עזוב, אז הם עשו זה גזל הרי, לקחת סכום של 30 אלף ולהפוך אותו ל-400 אלף, זה גזל, זה כמו הסוחר מוונסיה, פשוט מאוד. לא להגזים, זה פשוט... תן לו לדבר, תן לו להגיד. טמטום ביורוקרטי, והוא התפטר, אני בטוח שהוא... בעזרת השם. אוקיי. זהו, אז בקיצור היום... זה הכל הייתה ירש שוליים, ואחת אגב... אבל היא חשובה כדי להיות לכל המציאות תוך כדי תנועה. זה משפיע מאוד על החיים. אז החיים כרגע בירושלים באמת מתקיימים בעיקר עבור הקהילות הרחבות של העדה, שמגיעים לפה כמו שציינו בחגים. המקום נמצא כרגע בשלבי שיפוץ. אנחנו נחסוך מכם את הילידה לאותם מקומות. זאת אומרת, הממשלה לא עשתה את העבודה של השיפוץ הקודם. השיפוץ הקודם לא היה טוב. לא, אנחנו משמשים את המוזיאון. אנחנו משפצים חדרים של מוזיאון וגם קצת מקומות אחרים כדי לשפר את רמת האירוח והגעה שלנו. זה הקמפלוס כאן, כן. בסוף יש דלת שמורידה אותך למטה, במקביל לבית הכנסת. אנחנו עוד מעט נצא, נעלה למעלה כדי להיכנס לבית הכנסת, נרד אליו. אתם תראו אותו, אנחנו עם איזושהי תוכנית אדריכלית וניסיון גם לשפר אותו ומשתמשים בתוכניות של אדריכל ששחזר את כל המצב ברובע היהודי בכלל, של כל בתי הכנסת, ביניהם את בית הכנסת הזה, פינקלפלד, נדמה לי, אני כבר לא זוכר, בשנות ה-30. לפי מה הוא שחזר? יש חומרים של התקופה העות'מאנית, לקח את הכל ושחזר את הכל, והיום אנחנו מסתמכים על זה ביכולת שלנו לשנות, כי יודעים שזה מקום שמור. צילם את הסרט. היסטוריה, אסור לשנות. כן, כן, יכול להיות, סודות. שהיה מצב קודם כזה, ואתה יכול לחזור אליו. אז זאת התמודדות ראשונה שאגב אי אפשר לקדם אותה עד שלא תסגר הסוגיה המשפטית, משום שהחברה לפיתוח הרובע או לשיקום הרובע היא הריבון מבחינת מדינת ישראל. היא אוחזת בנכסים, והדירקטוריון שלה הוא בעצם כמו עירייה מהבחינה הזאת. הם לא שלוחה של ירושלים, אלא יש להם מעמד סטטוטורי להחזיק בכל הנכסים. כל שינוי שמתנהל פה ברובע עובר רק דרכם. ואתה חייב לסיים את ההליך המשפטי כדי שתוכל לזוז הלאה. עד שאתה לא גומר את הוויכוח הזה, את הדיון הזה, אתה לא יכול לבקש כלום, אתה כאילו נשאר בעבירה. המקום בסטטוס מופקע, אתה יכול להגיד את זה. אגב, את מי הם תובעים אישית? מי... תעמותה! תעמותה שמצריק את העדה. המקום מופקע ויש משפט נגד העמותה, נגד הקהילה הקראית, לסכום הזה של 400 אלף שתפך מ-30 אלף. זה המצב. זהו, זאת הסוגיה. יש שם שאלות גם פרסונליות בהיבטים של העדה או אחרים, אחרות. במוזיאון לא. לא, אנחנו נשאר גם מפורק. מפורק, משפצים אותו. אביזרי הקדושה של... המוזיאון במקור שלו, כשהוא היה קיים, היה כולל ספרים מאוד עתיקים של העדה. כתבי יד גם. עכשיו הביאו לחגי, ספרי הלאומית, אצל פרופסור חגי בן שמאי, והתייעצנו עם... מפה, מהמוזיאון פה. כן, יש לנו המון... אתם משוכנע שאתם מכירים את ה... כן. אז יש גם, במוזיאון היה גם מלבושים של חתן וכלה, מסורתיים, יש מנם כף כשפים מיוחדים כאלה, תפיש של קדושה, הרבה הרבה דברים שקשורים לחיי, בדרך כלל לחיי הקהילה, כמו שהם... שעז. של אז, וזה כרגע נמצא באחסון עד שאנחנו נסיים לבנות את המוזיאון החדש עם כל התכנונים. זה דברים שהבאתם ממצרים? כן, הרבה דברים. הכל היה במצרים? אין דברים שהיו פה בירושלים שנשתמכו או משהו כזה. ברזולוציה כזו אני לא יכול לענות לך. לא עד כדי כך תשובה מדויקת כזו. לא היו דברים שנשארו פה. מה עם בית הקברות? בית הקברות זה בעיה בפני עצמה. כל דבר הוא בעיה בבני עצמה. אני אספר משהו על בית העלמין, סליחה. מדינת ישראל, יש בתי העלמין לכל העדה שלנו, יש חלקה. הם מקבלים למשל את אחד דוגמה אשדוד. אשדוד יש 250 אלף תושבים. המועצה הדתית מקבלת עבור 250 אלף תושבים.
מתוך ה-250,000 תושבים יש 4,500 משפחות קריות. אז היא לוקחת עבורי כסף, אבל היא לא משפצת את הבית העלמין שלי. הבנת אותי, כבודו? אז זה הבעיה. אתה נלחם על כל שקל. איפה יש לכם בתי עלמין? יש באשדוד, יש ברמלה, יש במציע, יש באופקים, יש ברמלה, בכל אזור. אבל יש פה בירושלים בית עלמין. יש, יש, יש. עתיק מאוד. אתם עוד קוברים שם? כן, אבל קשה מאוד. בודדים, זה לא מסות, אולי אחד או שניים בשנים האחרונות. לא, הוא אומר בראשון. זה בית הכנסת שנמצא בכתף עינום, מי שיודע איפה זה? גבי ברקאי חפר שם, ארכיאולוג, נמצא מתחת, מעל הסינמטק. באופן כללי, מול מרכז בגין, מקום מאוד מאוד חשוב בעיר ירושלים, כן? גיא בן-גוריון, חקל דמה, מי שמכיר את זה בארכיאולוגיה, זה אזור חשוב מאוד, הוא אגן שלם, שרשות העתיקות מטפחת אותו לסיור של בני נוער ותיירים, והמקום הוא גם גדול, הוא מאוד גדול, אין מספיק משאבים לתחזק אותו, הגדר קצת פרוצה, אין חיים, כשאין חיים, ואתה לא מגיע ולא מתחזק, ולא קוברים שם אנשים, אתם מבינים שאין סיבה להיות שם בעצם. המצבות ברורות, כתובות. כן, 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 כן. בסך הכול... מנסים לשפר כמה שאפשר. כסף, כסף, שם המשחק הוא כסף. אנחנו רוצים כסף, זה מה ש... זה קשור לרשות העתיקות, כל דבר שאתה עושה שם, אתה צריך, סליחה, לרשות הטבע והגנים. זה אתר שלהם, זה כספתם. אתה חייב לעבוד בשיתוף פעולה עם שלושה גורמים לפחות, שאתה הולך לעשות שם שינוי מהותי. כן? כי לכל אחד יש את החזקה מההיבט שלו, מי מהארכיאולוגיה, מי מהצד של גנים לאומיים, זהו, זה הסיפור. אבל המקום מרשים מאוד מבחינה הזאת. יש שם קברים סדר גודל של 100-150 שנה בערך, מה שהייתי שם לפני חודשיים. זה לא חילול הקודש שבנו את הסינמטק ליד זה? את מי אתה שואל? אני שואל אותנו. זה מהם לדפיש, לא? זה מהם לדפיש נעשים לתק. למטה, למטה. זה למטה? אופן כלי, זה למטה, זה לא בגלל. יוצא בצד שמאל, אתה נכנס ל... כל הכוח הגי בין. מעל, בתוך הבוטול, אתה צריך להגיע אליו לשכונות הבוטול. אני אומר, לפי דעתי, אתם לא מגייסים מספיק את אנשי המחקר. אני מסכים איתך. לטובת העניין שלכם. הנה, זה בדיוק כמו שהם ניסו לעשות עכשיו. לא, לא, זה אנחנו יזמנו, זה לא יוזמה שלנו. יפה, בסדר. זאת אומרת, זה יהיה ליתר דיוק, זה יוזמה שלנו, אני לסקר, כן, זה לא... אני אומר שלנו, אבל זה יוזמה שלנו. אתה מתפרץ לדלת פתוחה, כשהיה פה המשבר, אני אשיחה שאני קוטע אותך לפני 3-4 חודשים, ואתה קצת משתפר, זאת הבעיה בעדה. זורקים להם קצת שאריות, אז הם נרגעים ומסתפקים בזה. בדיון חילום שעשינו, אחת ההצעות הייתה, ואפילו שירים, אתה זוכר, שיגיעו לחגי בן שמאי אליך, לפרופסור לסקר, לאלה שחיים ומבינים את המשמעות של העדה, ושהם פעם אחת, אתם יודעים שמנסים, כותבים מכתב לפרס, והוא לא מקבל את נציגי העדה. למה? נשיא המדינה, שנשיא כל אזרחיה. עשינו מספר פעמים באופן רשמי ליצור איתו קשר ו... מה שלא היה קורה בעבר. את הדרוזים הוא מקבל. אבל רוצים להגיע איתך לשיחה, לא רוצים כלום, אתם יודעים מה? לקבל אותנו כאזרחי מדינה. תבוא, תשמע אותנו. נלחמים באותו צבא, נופלים על אותה מדינה. מאוד מוזר. אז לפעמים זה אגב לא הוא. לפעמים אלה שנמצאים בתחנות לפניו. אתה צריך להגיע היועצים שלו. כמה פאקים יש לכם? כל הפקידים שיושבים מסביבו. כן, נכון. אגב, אתם מבינים שבכסף מועט מאוד הכל יכול להשתנות, זה לא משהו מסובך. לא מדובר פה על עשרות מיליונים ולא מאות מיליונים. לא, לא, זו שאלה רצינית. כמה חכים? כמה מה? חברי כנסת. חברי כנסת. הוא צוחק. עושים כמה דברים. לפני חודשיים העדה יזמה והביאה את פרופסור זאב אלקין, שהוא איש יושב ראש הקואליציה. הוא נהיה פרופסור כבר? בעצמו, לא, סליחה, אמרתי, הוא הפסיק את הדוקטורט, אתה צודק. הוא עשה את העבודות הסמינריונית שלו במאסטר, הוא עשה על הקראות, חוקר קראות, ומהמקום הזה ומהמקום הרצון הפוליטי שלו, הוא בא לעיר לעדה, הוא יושב ונשיא, אבל אתם מבינים שאין מלך בישראל מבחינת. אתה פגישה בכנסת עם... זה עצמות עם אלקין, עם שר המשפטים, עם הסוללת עורכי דין שלו, שר המשפטים לא הגיע ברגע האחרון. איזה תוצאות. אבל נשארנו עם המנכ״ל ועם הסוללה של העורכי דין, ודיברנו איתם, והבטיחו לנו תשובה תוך חודש, החודש הזה עבר כבר לפני שבועיים, ואנחנו עדיין בסחבת מתמשכת איתם, כמו שהם עושים שנים על גבי שנים, וזה כבר הפך להיות בירוקרטיה אחת גדולה, וזה כבר עניינים לא דתיים אלא עניינים... אנחנו צריכים לעשות חבר כנסת אחד שיהיה שם. בדיוק. כמו שעשינו באשדוד חבר מועצת עיר ומתקדם, אותו דבר צריכים לעשות. כן, הקהילה, למרות שהוא קצת כאילו אמר שהוא לא מקבל הכל, יחסית באשדוד, אני אמרתי יש באשדוד. התייחסות אלקטורלית מאוד חזקה לעדה, רואים את זה? כן, אנחנו מחוברים לה... מי, לסרי? לסרי, מצוין. לסרי וגם דוקטור, גם צבי צילקר היה בסדר. כן.
אבל לסרי היה עוד יותר. כן? שמע, לסרי הבין את העדה, נפגש איתנו, עזרנו לבנות בית כנסת בית, נתן 1.5 מיליון, נתן שיפוץ בית העלמין 800,000 שקל, שיפוץ מרכז קהילתי של העדה הקראית שמשנת גם לא בני העדה, כמעט 900,000 שקל. מעלה את התקציב של אשדוד. אז מה הבעיה בשבילו? לא, עכשיו 400,000. אבל אסור לו, אסור, מי כמוך יודע, שאסור לעזור לאזור אחר. אתה יודע את המועד. זה עניין של אזורים. בטח. אשדוד. תקציב של העיר שלו, של התושבים ממישהו אחר. וחוץ מזה, הרב הראשי, הוא רב הראשי של כל העדה, הם פונים למועדה, למדינה, כדי לקבל תקציב של כל העדה. אבל זה הגיע הזמן. שאנחנו כולנו איתכם ביחד, תוציאו אותנו החוצה לעיתון. שמי, כואב להם הבטן, אני כואב לי מאוד מאוד. אני מבין. אני בן 62, אני מגיל 17 ביתה. אני כואב לי מאוד, אין לכם מושג. אתה עבדת במצרים? אני ממצרים, הייתי בן 14. מה זה אתה מגיל 17 ביתה? יש היום כמובן כבר בחור חדש שעוזר, הוא המזכיר שלו, של לימוד קצת חמים, פילי, והוא בכלל מגיע, שמעתי אותו. כן, כן, דיברנו איתו כרגע. מאז עולמת מסך הברזל, קוראים הרבה דברים כאלה, זה משהו אחר. לא קו אדום, זה כבר חופה בסדרי גודל עם האסלאם שלי, אני גם מתעסק עם האלה, אז לקחו את ענן למאסר מנהלי. אחיו חנניה, הוא היה יותר ליברלי ממנו, ואז הוא קיבל את השלטון. ענן שישב שם, אבו חניפה, ראה אותו ואומר לו, אתה יהודי? אומר לו, כן. אנחנו מוסלמים, אנחנו רבים. מה איתך, למה באת הנה? אז הוא סיפר את הסיפור שעשה בה ובן ו... אז הוא אומר לו, מה? אין לך שום דבר רע. אנחנו נציל אותך מכאן, ואנחנו נוציא אותך מכאן. הם עזרו לו, והוא יצא מבית הסוהר. כששם בית הסוהר, שאלו אותו, אתה רוצה? וראיתי שבאמת זו התקופה שלהם. היו כמה חוקרים שהגיעו להנה, אבל לצערי לא רצו לנקוט בשום שנה. כל אחד מסתכל, רואה, משתכל. אני אומר לו, תסתכל, איזה תקופה הזאת? אבל מה, יש משהו מעניין שבתקופה הזו, זה בית הכנסת היחידי שנמצא, וכל מאורעות שהיו בין הערבים לבין היהודים, היו מריבות, וכולם באים, יורדים להנה להתחבות. עכשיו, איך הם מוצאים מכאן? במקום הזה שמה, הפתח הזה שמה, הוא ישר למוזיאונים שמה. ואז היו בורחים לשם, ויוצאים דרך המדרגות לכותל. מקום שני, מכאן היו יוצאים תחתית, ויוצאים דרך הקרדו לשער השכם. זה, פתחנו כאן חלק מכאן, מקום הזה, ומצאנו העמודים של הר הבית, אבל בשכבה שווים. אז ראינו שלאפן המקום הזה היה פתוח, וזה יהיה בזמן נהרס. עכשיו, למקום הזה, שהתחילו לרצף את הרחבה שבחוץ, היו מביאים את הזקנים האלה, ושואלים אותם, של מי הבית הזה? אומר לו, קח אותי לבית הקראים. בבית הקראים הוא המרכז של הרובע.
ואז ממנו היו אומרים זה של זה וזה של זה. כל אחד אומר בית הקראים. עכשיו בית הקראים נהיה המקום המרכזי למקום. וכך יסלחו להציל את המקום מהרס. אני יודע שאחרי הסלבנים ברחו. כל הקראים שהיו כאן הם ברחו לרמלה, לאשדוד, לאשקלון. מחיר היה מקבל מס על כל גולגולת שנמצאת כאן. הקראים לא רצו לעבור בהמוניהם, רק מעט מאוד שהגיע כדי לפתוח את המקום. כלכלה לא הייתה. בתקופה הזו רבי נחמן הרמב"ן הגיע והשתלטו על האזור, אפשר להגיד, ואלה מסכנים, לא היה להם עבודה, לא היה להם שום דבר. מי היה מפרנס אותם? הקראים במצרים, באיסטנבול, באירופה. באים כאלו, באים עולי רגל, ואם בספר אברהם יערי של מסעות ארץ ישראל, תראו שמה, כמה כסף, בוא ניקח את הרכוש של החיצה. לא ידעו מה לעשות, עזבו את המקום פעם, ועברו מכאן. עכשיו, המקום בידי הרבנים עוד פעם. ב-1744... מה עשו בזה הרבנים? כן. מה עשו בזה הרבנים? זו תקופה שהם לקחו אותה, לקחו את הבניינים, לקחו את הכל. ב-1744, רבי שמואל הלוי, בסוריה, חלם חלום, שאומר לו, סע, עלה לירושלים ותשחרר את בית הכנסת. איזה בית כנסת אני אשחרר? מי אני שאני אשחרר? פעם ועוד פעם, הלך לרב הגדול בסוריה ואמר לו, שלוש פעמים, ארבע פעמים, חלמתי אותו חלום שאני אסע. אמר לו, אם חלמת, למה לא? קח אנשים, קח כסף, קח את הנהרות וסע. לקח 27 איש. ושתדבר איתם, הלכו.